אני יושב בקיוסק של חבר שלי לילה, אוכל סניקרס מתוק וחושב על הגוף שלי שאני מזניח באופן חופשי ומשוחרר מהכבוד. 80 קילו בשר נע, עצמות שלי סוחבות בחריקת מפרקים, בתעוקת חזה וקרס לוחצת על מכנס מבד מתפקע. ואני ממשיך עם המחשבה הזאת, שאם כבר החלטת להתאבד סופית, קח גם בחשבון שמעבר לכל הטרחה והלכלוך שתשאיר אחריך, ואני אפילו לא מדבר פה בכלל על כל החיור והתולעים במוח שלפני, אתה הולך לרצוח מישהו בדם קר, במקרה הזה את עצמך. אתה רוצח במועדיך נפש חיה, חשוכה וחרבה. בין מוצא אתה דוהר במנהרה מתעכלת הלוך ושוב, ימינה ושמאלה. אתה לוקח שחטה של חמצן, אחרונה מהקיום המבעבע, ונשאב לאן שנשאבים בכלילות מעוררת פליאה ופשטות, כמו חופן קבוקים שנשפך מהיד שלך ומתפזר על האדמה. ככה בדיוק, בשביל להתחקות אחרי משב הרוח, אתה חופן חתיכת חול ביד שלך, ומטפטף את הגרגירים במורד הזמן, בשביל של הרוח המתנדנדת. מיליונית שנייה, והם שם, ואתה איתם מרחף בלחש, ועל קופסאות ודודי שמש ובשרים קטנים מתרוצצים, חוצה שדות ועמודי חשמל להעיר ולכוון בשרים טועים. עם הזרמים של החום שבאוויר, כמו החסידות אתה נוסק במעגלים, מעלה, מעלה, מעלה ועוד מעלה. מלטף את הירח הקריר וממשיך לעבר השמש, כדור לבה ירוק ורוחש. אתה משליך במעופך בדל סיגריה, והוא מתמוסס בשנייה ונבלע ברותחים. השמש של הקפה בבוקר והים השוקע של המשקפי שמש זבל שקנית ב-20 שקל אצל מנדל, וכל זה בגלל חבל. וחבל, חבל אולי על כל השנים האלה המבוזבזות והיתומות האלה שהשארת להנחות מאחוריך. לפחות אתה אומר לעצמך שתמון עמוק למטה וכבר מתחיל להתפורר ומאבד את הטריות פג התוקף. לפחות שורש עץ, כף יד סיבית חופרת מתחת לחול, תשאב ממך קצת ויטמינים לעלים החברים של האדון גזע זקן שעומד בתור כמו כולם עם מספר ביד, מחכה לרופא שיספר לו שהכל בסדר ושיכין את הצבא ושלא ישכח לקחת את הכדורים בזמן, כי אחרת תישאר כאן קצת יותר מהזמן הדרוש. וכי ידוע לכם, עניין עדין ומדויק הדבר, צריך להוריד את הבשר מהגריל ברגע הנכון, שלא יבואו בתלונות הרעבים הזוהמים, ולפנות מקום לבשר הקטן הבא. כי זה דרכו של בשר, ודרך כל בשר ועגבניה, להיוולד בפיצוח ובבקיעה, להתבשל, לנבול ולאכל. את הפיצוחים שלא שרפו ולחסות, אחרי זה להכניס את הבמבות והמקרר גלידה. הכן, יש גם פרחים בדלי שצריך להכניס, להחליף להם מים שלא ינבלו, שיראו רעננים למחר. יום שישי זה היום של הפרחים.